מתחת לחגורה, קו ההומור של קווי זהב שולח לנו מדי שבוע אנשים מאוד מושרים מכל רחבי הארץ, ואנחנו מארחים אותם באולפן. שרון אמיר, תודה רבה שבאת אלינו. אהלן. ואת תשירי שיר בסגנון אורן אמיר, נכון? נכון. בבקשה, הבמה שלך. תודה רבה. רק עוד רגע אימא, רק עוד רגע קט, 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 רק עוד רגע, רק עוד רגע אימא. שרון, רק רגע, רק רגע. אז אני חושב שאנחנו הבנו את המסר של השיר. זה נהדר, תודה רבה. תודה רבה. שרון, תגידי, זה נכון שהיית צריכה לקיים יחסים עם יוני בשביל להיכנס לתוכנית? כן. כן. זה היה טוב? מאוד. יופי, אני שמח, תודה. יש לך מתנה בשבילה? יש לך מתנה? כן, חבל שהפסקנו באמצע דיאלוג. מה זה מתנה? מתנה מיורוקום, חברה לטכנולוגיה משרדית מתקדמת. כתוכנית שמעודדת פעילות תרבותית, אנחנו שמחים לארח כאן את נורית ועדי, שהן שתי אלמות חמד, שמנהלות תחביב יוצא דופן. הייתי מגדיר אותם כנוער שוחר אומנות. אתם מנהלות את מועדון המעריצים של אורנה ומשה דץ, נכון? נכון. בואו תספרו לי קצת מה זה מועדון מעריצים ואיך זה עובד. מועדון המעריצים שלנו פועל בהתכתבות. כן. אנחנו מתכתבים עם הילדים, אנחנו מעבירים להם מידע. אתם נפגשים אבל עם כל המעריצים של אורנה ומשה? כן. אנחנו נפגשים איתם, כן. גם נפגשים עם אורנה ודץ ביחד עם נפגשים המעריצים. נפגשים איתם עם אורנה, כן. ומשה באמת? כן. כן. לחצתם להם את היד? מה פוגשים, מה שואלים אליל שפוגשים אותו? מה השאלה הראשונה שעולה בראש? מה התוכניות שלהם לעתיד, על החיים האישיים שלהם. מה שאלת על החיים האישיים? מי הם אורנה ומשה דץ בבית, מה הם עושים? אם הם מתכוונים להביא ילד בקרוב. אז אני מבין שהם כן מתכוונים להביא ילד בקרוב, נכון? כן, נראה. מתי צפויה הלידה? עוד חודשיים. בן או בת? יש שימורים? אבל יש שימורים בין החבר'ה של המעריצים, זה יהיה בן או בת? הרוב חושבים שזאת תהיה בת. למה? סתם הרגשה אישית. יש לכם מושג איך יקראו לבת של אורנה ומשה? אתם מאמרים על זה? הם אוהבים את השם דניאל. דניאל? איך נקרא אגב מועדון המעריצים? כל פעם מחדש. למה כל פעם מחדש? זה שם של שיר. אתם עולות גם אותו דבר. גם בתור זמורים. הם יותר טובים לדעתכם בהופעות או בתקליטים? איפה אתם מעדיפים אותם? מה עדיף? מה זאת אומרת, לשמוע אותם? כן. תמיד בתקליטים הקול שלהם יותר טוב. ומה הפעילות בתוך המועדון? משחקי חברה? מצאי את הדת? לא, יש חוברות שאנחנו עושים ודפי מידע, שבהם יש שעשונים ופרסים. אני יכול לקבל את הטלפון של אורנה ומשה? לא. הוא חסוי? חסוי. איך אפשר למה? זה בקשה שכל, כמעט כל מעריץ מבקש אותה. אבל יוני, את יודעת, יוני, אפשר לסדר פרוטקציה? בכל זאת. שום דבר, כי הם גם החליפו טלפון לא מזמן בגלל כל ההטרדות שהיו להם, ועכשיו אין את הטלפון הזה לאף מעריץ. גם לכם לא? לא, לאן יש אותו. והם ביקשו ממנו. מה אנחנו צריך לעשות בשביל לקבל אותו? שפשוט לא ניתן אותו. עניין של כסף, רגע, זה עניין של כסף? זה לא עניין של... אנחנו לא ניתן לאף אחד. גם אם יענו אתכם למשל, לא תיתנו את הטלפון הזה? לא צריך להסתכל, לא נגיע לדיינויים. הרי מה שלא יוצאים מכם את הטלפון הזה, השאלה מה? לא, ניסו. ניסו בכסף וניסו בהרבה דברים. כמה כסף אחר ביציאו? 10,000 דולר, לא תיתנו את הטלפון. 100 שקל הציעו לכם ולא נתתם? הנה, אנחנו, ההפקה מציעה לכם 10,000 דולר לטלפון. לא תיתנו? לא באמת. לא. 50,000 דולר? אנחנו לא ניתן, כי... 100,000 דולר! הצעה אמיתית. התוכנית יכולה ורוצה לממן את זה. כי אני יודעת שגם אף אחד לא ייתן 150,000 דולר. יש טלפון? 250,000 דולר, שתי דירות. למה? למספר טלפון. למה? 750,000 דולר, לא צורך, אני רציני. ניתן ונגיד להם להחליף אותה. 1.5 מיליון דולר, ההפקה יכולה לממן את זה. אנחנו רוצים את הטלפון ותקבלו 1.5 מיליון דולר. קודם תגיש את הכסף. כי החיים... ולא תקבל, אבל... יש בטא. טוב, תודה רבה. באמת שיהיה לכם בהצלחה ושיהיה להם גם בהצלחה. שמחנו לארח כאן את מועדון המעריצים של אורנה ומשה דץ. On the face. תגיד, זה נכון שבזמן האחרון דתיים נורא חרמנים? לא. לאו, לאו, לאו. לאו, לאו, לאו. לאו, לאו, לאו. לאו, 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 לאו.
לא מהצד, אין לי שום, שום רומן, וכל מי שיגיד את זה הוא סתם שקרן. יש לי אח, יש לי אח, יש לי אח לאישה במטבח. כן, זה עניין, זה עניין די אישי, כן רציתי תמיד להיות רב ראשי, ובדרך היקחתי עצמי בנשים בלי בושה. מקרה, מי אמר שזה נורא? כי באהבת, זו מצווה על פי תורה. אז לטלי להלכתי ללמוד, היא קוראת בקלפים את העתיד הוורוד. יש לה תא, יש לה תא, יש לה תארות לראות עתידות. מקרה, מי אמר שזה נורא? כי באהבת, זו מצווה על פי תורה. שמה הנחתי ידי על השד, היא אמרה כבוד הרב נהזז את היד, והזזתי ידי, זה היה כה נחמד ונעים. לי כמו לכם יש צרכים אישיים, ולבדוק ציציות זהו צורך נעים, וזה לא, לא צריך לעניין את כל העיתונאים. מי יסתום לטלילה, מי יסתום לה את העיתונאים? מי יסתום לטלילה, מי יסתום לה את העיתונאים? מי יסתום לטלילה, מי יסתום לה את העיתונאים? מי יסתום לטלילה, מי יסתום לה את העיתונאים?